העונה השנייה של לוקי תעלה אוטוטו ב6/10, וזה הזמן המושלם להיזכר עם ריקאפ של העונה הראשונה. אם זאת הפעם הראשונה שלכן ושלכם בעמוד, אז תדעו שיש לנו גם פודקאסט שבועי מעולה על מארוול, ולפעמים גם על קולנוע וטלוויזיה, וגם תכנים קצרים בטיק טוק ובאינסטגרם. יאללה מתחילים! האירוע של הסדרה מתרחש בעקבות הנוקמים סוף המשחק, בו לוקי מציר הזמן של 2012 לוקח את אבן הטסראקט ונמלט ממעצר לציר זמן אחר. הוא נעצר על ידי הציידת B15, אחותה של B12, שמביאה אותו ל-TVA, או בעברית הרשות למשתנים בזמן. ארגון סופר בירוקרטי, סטייל מס הכנסה ב-80s, שממוקם מחוץ לזמן והחלל ואחראי לשמור על ציר הזמן הקדוש ולתקן צירי זמן שהתפצלו. את הארגון מנהלים שומרי הזמן, 3 לטאות שיצרו את הארגון והאנשים שבתוכו. לוקי מובא למשפט מול השופטת רבונה ריינצלר, שגוזרת עליו איפוס, אבל בזכות הסוכן מוביוס חייו ניצלים, והוא מקבל הזדמנות להישאר בחיים ולעזור לתפוס וריאנט של לוקי שהורג אנשי זמן ומהווה איום גדול יותר. לוקי כמו לוקי מנסה לברוח, אבל כשהוא מבין שהוא לחוד ב-TVA, הוא מחליט לשתף פעולה עם מוביוס. במשימה הראשונה שלו עם מוביוס וציידת B15 באוקלאומה 1858, אל תדאגו, לא מבחן בסוף. לוקי עדיין מנסה לעבוד עליהם ולמשוך זמן כדי שהאירוע יוגדר כאירוע נקסוס. אירוע בו ציר זמן יתפצל מעבר לסף שמאפשר תיקון ויוצר כאוס בציר הזמן. אבל לוקי כמו לוקי הוא נכשל. אבל מוביוס מביא לו הזדמנות נוספת ואחרונה ושולח אותו לעבור על כל הטופסיאדה שקשורה לווריאנט המסוכן במטרה למצוא דפוס פעולה שרק לוקים יכולים להבין. לוקי מגלה שהווריאנט מתחבא באפוקליפסות, רגע לפני שציר הזמן פשוט הולך פוף, כי שם הוא לא מייצר אנרגיית וריאנטים שה-TVA יכולים לעלות עליו. עוד טופסיאדה קטנה ולוקי ומוביוס מבינים שהווריאנט מתחבא באפוקליפסה של אלבמה 2050. באירוע לוקי מגלה שהווריאנט שלו היא מסוג אישה, ושבניגוד אליו היא לא מעוניינת להשתלט על ה-TVA. בעזרת ציוד שגנבה לאנשי הזמן שהרגה, היא מפצלת המון צירי זמן בבת אחת ובורחת ל-TVA, ולוקי בורח בעקבותיה. במהלך עימות עם הווריאנטית, לוקי משגר אותם בטעות לאפוקליפסה החמורה ביותר, למנטיס 1 בשנת 2077. בעודם מחפשים מקור כוח להטעין את הטמפל, לשגר את עצמם חזרה, הווריאנטית מספרת ללוקי שהיא לא משתמשת בשם לוקי, אלא מזדהה בשם סילבי. הם מתפלחים לרכבת הבריחה של השירלה מנטיס 1 במטרה להטעין את הטמפד. שם הם גם מתחילים לפתח רגשות, לוקי שר שיר בנורדית, מתעמתים, שוטרים, נזרקים מהרכבת, הטמפד נשבר, והם נתקעים באפוקליפסה. בעודם מיואשים, סילבי מספרת ללוקי שכל אנשי ה-TVA לא נוצרו על ידי שומרי הזמן, אלא הם וריאנטים כמו כל שאר בני האדם. שנייה עוצרים לפלשבק על המעצר של סילבי כשהייתה ילדה על ידי ה-TVA רק על היותה לוקי והבריחה שלה משם. חזרנו. בעודם מתבוננים בסוף העולם הם מתאהבים, לפחות לוקי, מה שמייצר התפצלות חדה בציר הזמן, כן, בזמן אפוקליפסה. ככה ה-TVA מוצאים אותם, מחזירים אותם וקולעים אותם. לוקי מספר למוביוס שכולם ב-TVA עם וריאנטים שנחטפו והזיכרונות שלהם נמחקו, אבל מוביוס לא מאמין לו. מי שכן מאמינה לו זו B15, שהולכת לסילבי ולוקחת אותה חזרה לאפוקליפסה של אלבמה 2050, שוב, לא בוחן אתכם בסוף, בה היא מספרת ל-B15 את האמת ומראה לה זיכרונות מהעבר שלה. סילבי לא מנצלת את ההזדמנות להרוג אותה, אבל B15 משתכנעת ורוצה לנקום. מוביוס משתכנע גם, נעצר על ידי רבונה שמקצצת אותו. רבונה מלווה את לוקי וסילבי לשומרי הזמן, B15 מתפרצת, משחררת מהם את האזיקונים, מביאה לסילבי את החרב שלה, ובאימות סילבי קורטת לאחד משומרי הזמן את הראש, והם מגלים שמדובר ברובוטים. בזמן שלוקי מנסה להתוודות באהבתו לסילבי, רבונה קוצצת גם אותו. אם אהבתם ואהבתם את הסרטון, תפרגנו לנו ותלחצו על המשולש הקדוש, לייק, סאבסקרייב ופעמון. תודה רבה. לוקי מגלה שהגיע לוויד, מקום מעבר לזמן, שהוא בעצם הפח זבל של ה-TVA, שם הוא פוגש וריאנטים נוספים שלו. לוקי הקלאסי, לוקי הילד, לוקי הרברבן ולוקי תנין, וגם את אליוט, מפלצת ענן ענקית שאוכלת אנשים. רבונה מספרת לסילבי שלוקי לא מת, ושהיא תעזור לה בתמורה לאמת על העבר שלה. אבל בסופו של דבר רבונה בוגדת בה, וסילבי מחליטה לקצץ את עצמה. סילבי נחלצת מאליוט בעזרתו של מוביוס ומגיעה ללוקי, והם מכינים תוכנית להביס את אליוט כדי להגיע למצודה שבסוף הזמן. מוביוס חוזר ל-TVA כדי להפיל אותו, לוקי הקלאסי מסיח את דעתו של אליוט בזמן שלוקי וסילבי מחשפים את אליוט ומחסלים אותו. במצודה, שנראה מקום מאוד עצוב כמו של החיה,
מקבלת את פניהם גברת דקות, עם הצעה מההוא שנשאר. לוקי יקבל ניצחון על הנוקמים, יהרוג את טאנוס ויקבל את כפפת האינסוף. וסילבי, היא תקבל את החיים שנלקחו ממנה מהילדות. בתמורה, ציר הזמן לא ייהרס. לוקים כמו לוקים לא משתכנעים ומתקדמים למפגש עם ההוא שנשאר. הציר הנוספת תנה לרבונה לפני שנחטפה על ידי ההוא שנשאר, ובמקביל רבונה של ה-TVA עוזבת את הארגון במטרה לחפש רצון חופשי בציר זמן לא ידוע. חזרה למצודה. ההוא שנשאר מסביר להם שהוא יודע הכל, ושהסכנה בלהרוג אותו תשחרר את הווריאנטים שלו ותיצור מלחמת מולטיברס. או שהם ייקחו את השליטה על ציר הזמן וההוא שנשאר יצא לפנסיה. בזמן שהם מתדיינים, התפצלות בציר הזמן עברה את הסף שלה, ספק אם בעקבות המפגש הזה שלהם, ספק אם בעקבות המעבר של וונדה לסקרלט וויץ', וההוא שנשאר איבד לראשונה שליטה על ציר הזמן. סילבי מנסה לתקוף את ההוא שנשאר, אבל לוקי מאמין לו, ומנסה למנוע ממנה להרוג את ההוא שנשאר בעזרת רומנטיקה? אבל סילבי, כמו לוקי, מצליחה להפיל עליו, מחזירה אותו ל-TVA והורגת את ההוא שנשאר. מרגע זה ציר הזמן פשוט מתחרפן. לוקי יוצא לחפש את מוביוס, מסביר לו ולצייד את B15 מה שקרה, אבל מוביוס לא מזהה אותו ולא מבין מה הוא רוצה. לוקי מגלה שהוא הגיע ל-TVA אחר, כזה עם פסל ענק של קנג הכובש במרכז הארגון. עד כאן לריקאפ של העונה הראשונה של לוקי. אנחנו מקווים שנהנתן ונהנתם מהסרטון ושעכשיו אתם מוכנים לעונה השנייה שתעלה ב6/10 בדיסני פלוס. רוצות ורוצים להבין את הסדרה קצת יותר, תאזינו לפרקים 14 ו-15 של הפודקאסט. יש לכם עדיין שאלות, רוצות לשתף אותנו בציפיות לעונה השנייה? יש דברים חשובים שלא ציינו בסרטון שחשוב שאחרים ידעו? תרשמו לנו בתגובות. אל תשכחו לעקוב אחרינו גם בפודקאסט, בטיק טוק ובאינסטגרם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.